מבין את זה, אנחנו עד עכשיו בלי שילדים. מה, באמת? כן. מכיר את האלה? הנה אתה רוצה עם זה, את הנשק הזה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. לא, כבר אני לא רוצה. כמה? What the fuck, man? לא! What the fuck, man? לא! לא, בלק. מה קלה? לא קלה כלום. היי, יש, רק דיברנו על שילדים. אה, אחי, סתיים זה ביג. אילן, אתה יודע שצריך ללכת לזון, יס? יש לי לנץ', יס? לבוא כבר. צריך שילדים. אין פה, אין פה, אין פה. אילן, עזוב, זון. שמתי לנץ'. טיפ! הנה יש פה אחד, בוא נערוק אותו וניקח לו את האגר. שילדים זה. איפה? הנה בבית הזה. אילן, אבל חכה לי, צריך לעשות את זה בזה. כאן, מתאים את הסנאפר, אני שונה את זה. היי, אחי! איתנו פה. נוק, הוא מלא. טוב. פיניש, יש פה סלאפ. מה, זה לקח לי את הסלאפ? טוב, אילן שים את זה סלאפ, אני שם פה מדקיט. חכה. נודר שלא הסתכלתי עידן, אני סתם ניחשתי. טנדור. נודר, יש לך פה ירק כחול. אנחנו לא נשחק קילים. לא. אין לי שילדים. כך, סתם גם לי אין. שתיתי סלאפ. אין לך אין. מדיע שיש. היה שם מדקיט וסלאפ. אמרתי יאללה בוא נשים את המדקיט וסלאפ. בטח אתה תשרוד עד. תסתכל, פרשקו שם הכל. זה שיקוי של הזון. מה זה, הם עשו שם את... יש שם אנשים, אנחנו יכולים ללכת להרוג אותם, אחי. יש את ה... ראיתי אותו מחזיק סלאפ נראה לי. אני לא יודע מה זה. עידן, אם הוא מחזיק סלרפ אז הוא ישתה, הוא לא... כן, אופה! דיברת על סלרפ אחי! אין, עידן, אף אחד לא עושה את הדברים, זה באמת קורה. וואו! היה לי עכשיו יום מגעיל. אמר לך, בסוף יצא עם איזשהו פינה... הנה, שלי, מה לך ככה? נראה לי זה פעם תיקח את הבנדל, סבבה?
כן, שם גם כחול הזה. אני אקח לי את זה. עדה. בא לי קומבט. שילד אחד היה. בסדר. אני אקח את הנשק הזה אחד. זה גם ככה טוב, כל שילד יעזור לנו. כן. העיקר שנהיה עם שילדים. עידן, נראה לי יש מישהו על ההר. יש פה רובוט. מה הרובוט עכשיו? לא יודע, אבל הצמח הזה נראה כמו כלב. יש פאקינג גד אחי. מה זה? יש שם סקארל, אני חייב. פגעתי בו. יש שם מישהו, אני רוצה לפנש אותו. עושה השם את הרובוט המגעיל הזה. אחד מת שם. אומייגד, עידן! עידן, בוא! יש פה אחלה לוט. יש לי סקארה לג'נדרי וקומבט. לא, גם לי יש. זה שתיים אחרונים. אומי פאקינג גאד, אני מפול בניות. יש פה עוד שש מיני. בשביל להתחמק מהרובוט יש לי סקייטבורד. או, זה צ'וט נודר! חבר'ה, זו לא לסרטון. זה מחויב לעלות לסרטון. לאהבתי עליו. אליי? לא, סרטון. עידן, אין לי איך לעלות. שאלת. סלון סקופים! אין לי סנייפ. אמרת לי, יאללה, נצח, נצח. נצח, נצח! איזה מזל שעפנו איתי דו, ואת רום. ככה מנצחים רק. אני לא צריכתי לעשות את זה.